שלום חברים, אני רוצה להכיר לכם אחד מהחברים הכי טובים שלי שהוא כוכב בקולנוע הישראלי והתיאטרון והדרמה הישראלית זכה בהמון המון פרסים ואני מאוד מתגאה בו שאני, וגם אני מאוד אוהב אותו והוא המשותף בינינו שהוא בעל המשפט הכי נכון שהוא אמר שזה לתרום לאנשים זה הנאה הכי גדולה והוא תורם וגם כמו שאני מתנדב גם הוא מתנדב בחולי נפש ואני מאוד אוהב אותו והיה לי כיף איתו לכל אורך הדרך ואני מאוד גאה שהוא נמצא אצלי שמי אל בנארי ואני רוצה להגיד שדוקטור סמרה זה הרופא השיניים הכי מדהים שהיה לי אי פעם והוא כל כך אדיב ונדיב ועדין ופשוט רופא ובן אדם מקסים, מקסים כל גישה שלי איתו כאן חוויה, פשוט חוויה והעבודות שלו מעל ומעבר, מעל ומעבר אני מאוד מתרגש, תודה לך, תודה תודה לך, תודה לך